השני הפתוח של הקבוצה. הזו שמתעסק בהיסטוריה ואומנות, באופנים שבו האומנות מתעסק בהיסטוריה. אז סדרת ההרצאות היא סדרה שבוחנת כל מיני גבולות של העיסוק גם בדימוי וגם באופנים שונים של כתיבת ההיסטוריה וטיפול בה. הפגישה הזאת, גיא שנמצא פה מרשות העתיקות ידבר על זיוף ראשון מהמחלקה שבה הוא עובד, אבל הוא יספר קצת על עצמו, נהיה לי חשוב שנשמע קצת מי הוא, והוא ידבר, יציג את המצגת ואחרי זה יהיה זמן לשאלות, גם אני מניח שאם יש דברים שואלים תוך כדי, אז בכיף, נדבר. אוקיי, שלום לכולם, שמי גיא, אני עובד ברשות העתיקות כבר כמעט 8 שנים. לפני כן למדתי ארכיאולוגיה, יחד עם האיש הזה שיושב פה. אני למדתי ארכיאולוגיה באומנות, אני למדתי ארכיאולוגיה בפילוסופיה, אני זוכר. ואחרי הלימודים בבאר שבע התחלתי לעבוד ברשות העתיקות, ביחידה שנקראת יחידה למניעת שוד עתיקות. יחידה שהמטרה שלה הוא בעצם לאכוף את חוק העתיקות בכל מה שנוגע לעבירות שקשורות בחוק, כמו פגיעה באתרי עתיקות, זיוף של עתיקות, הברחה של עתיקות וכו' וכו'. אני כיום בתפקיד שלי אחראי בעצם על כל מרחב דרום. זאת אומרת, אני אחראי על שטח די קטן, לא משהו, שזה בערך מאזור קריית גת עד אילת, כולל את הנגב, מדבר יהודה, הערבה, אז אני נוסע, מטייל. זה הכל מדבר שם. זה הכל מדבר, אבל לא יפה. ותכף אנחנו ניכנס לעניין עצמו, אז זה קצת מבחינת רקע. אז בואו נתחיל. במהלך ההרצאה, אם יש לכם שאלות, אתם מוזמנים כמובן לשאול, אני אשתדל באמת לענות כמה שאני יכול. בעיקרה ההרצאה תעסוק, אפשר לחלק את ההרצאה לשני נושאים עיקריים. אנחנו נתחיל קצת לדבר על מה זה בכלל אתרי עתיקות. אני חושב שכדי להבין בכלל את התופעה של זיוף עתיקות, אז כדאי קצת להבין לפני כן את הרקע של מה זה אתרי עתיקות, מה זה עתיקות, איך המדינה מתייחסת לעתיקות שלה, כל מדינה והחוקים שלה. ודרך העניין של שוד עתיקות ופגיעה בעתיקות, אנחנו ניכנס בעצם לחלק השני, שהוא החלק, אני מניח, היותר עיקרי, שיותר מעניין אתכם, והוא זיוף של עתיקות. זה נושא ענקי, אפשר לשבת פה ימים ולדבר על זיופים, יש המון ספרות בנושא, זה נושא די עתיק. אז בואו נתחיל. כן, אני אקח קצת לאט. אני אתעמק, הוא לא כל כך אוהב פאורפוינט. טוב, אז בישראל, כמו שאתם רואים בשקופית, יש בערך 30,000 אתרי עתיקות מוכרזים. בתוך האתרים האלה אנחנו מדברים על ללכת אחורה אלפי שנים. אגב, לפי החוק, חוק העתיקות, עתיקה היא כל דבר שנעשה מלאכותי בידי אדם. זאת אומרת, אנחנו לא מדברים על מאובנים, אנחנו לא מדברים על בעלי חיים, אנחנו מדברים על חפצים. ארכיאולוגיה בכלל עוסקת בתרבות חומרית, כל מה שהאדם יצר, משנת 1700 ואחורה. זאת אומרת, כל משהו משנת 1700 לכיווננו בצפונה, הוא לא עתיק, הוא לא עתיקה מבחינת החוק. אז אנחנו מדברים בעצם על 30,000 אתרים מוכרזים, שהם רשומים ברשומות של המדינה. אתר כזה, אנחנו יכולים ללכת אחורה לפעמים 50,000-60,000 שנה אחורה, ואנחנו יכולים גם לראות אתרים שהם מהתקופה הביזנטית, התקופה הרומית. יש פה אנשים שקצת מתעניינים בארכיאולוגיה, היסטוריה. היסטוריה. אוקיי. אז אם יש לכם שאלות, תרגישו חופשי. אתר עתיקות יכול, לא חייב להיות מגודר, לא חייב להיות עם שלט שאומר כאן יש אתר עתיקות. לרוב זה לא המצב. האתרים היחידים שאני מכיר שיש עליהם שלטים זה גנים לאומיים בעצם. רוב רובם המוחלט של אתרי עתיקות הם פשוט נראים ככה, אתם פשוט עולים על גבעה ואתם מוצאים את עצמכם פתאום בתוך אתר עתיקות.
זה יכול להיות עם ארכיטקטורה, זה יכול להיות בלי כלום, זאת אומרת, זה יכול להיות גם מקבץ של כלי צור מתקופות פרה-היסטוריות, זה יכול להיות באר עתיקה, וכו' וכו'. ה-1700 זה חוק כללי או ישראלי? ישראלי. כל מדינה קבעה לעצמה את מה זה עתיקה לפי ההיסטוריה שלה בעצם. אז מה מגדיר אתר כאתר, נגיד, שכן מטפלים בו בצורה מגודלת, נגיד, מגדרים אותו? זה מגדרים של אדומים. מתי מגדרים של אדומים? אי אפשר לעשות את זה, זה פשוט בלתי אפשרי. יש פה כל כך הרבה היסטוריה במדינה שלנו. ישראל הייתה, תקופות קדומות, היינו בעצם סוג של פרוזדור לאימפריות שעברו כאן לכל אורך ההיסטוריה וגם בתקופות פרה-היסטוריה, היינו בעצם פרוזדור לעמים, לקבוצות, לתרבויות שעברו מכאן, לאפריקה, לאסיה, לאירופה, וכל תרבות כזאת שעברה כאן השאירה את חותמה בייצור של כלים, בבנייה, בארכיטקטורה וכו' וכו'. יש פה המון תקווה. אז מה הופך אתה לאתר שחשוב יותר לשמור עליו? סוג הדברים שנמצאו בו או מה? זאת שאלה ענקית, אבל התשובה עליה היא עוד יותר ענקית. זה באמת מורכב, כי זה קשור בהרבה דברים, קודם כל. כל האתרים שמוכרזים הם חשובים, מבחינת רשות העתיקות. אנחנו לא מפליל בין אתר מהתקופה הרומית לאתר מהתקופה הכנענית, אני לא יודע. מתי מתחילים להתעסק בעניין של חשיבות של אתר? כשיש עוד גורמים ובעלי אינטרסים, כמו נדלן, נדלניסטים, כמו אנשים כשיש בנייה של כבישים, פרויקטים וכו', ואז יש כל מיני בעלי אינטרסים שנכנסים לתמונה, ואז גם מגיע מימון, כי רשות העתיקות היא לא רשות עשירה, רוב החפירות שהרשות עושה מגיע ממימון חיצוני, קיצור שאלה ענקית. אבל נגיד, גם יש גם, אני מניח, תנאי אובייקטיבי, נגיד אם נמצא פסיפס אדיר, שאין בשביל אחר, לא? אתר עתיקות, זאת אומרת, אמרת פסיפס, פסיפס שנמצא מתחת לאדמה, הכי טוב לא שם. זאת אומרת, הזמן מבחינתו עצר מלכת, האדמה שומרת עליו, מכסה אותו, הוא מוגן מפגעי טבע, מפגעים של האדם וכו' וכו'. זאת אומרת, הכי טוב לרצפת פסיפס מתחת לאדמה. ברגע שאנחנו חושפים אותה, מתחיל שעון עצר של הרס, אם לא נשמר, כמובן. ואם מתחת לאדמה כאילו היא לא קיימת? נכון, נכון. אז ברגע שהיא מתגלה בדרך כלל מה שעושים, זה אחד מהשניים. אם זו חפירת הצלה, שאנחנו נדבר יותר מאוחר מה זה חפירות הצלה, כי זה לא כל כך חשוב לנושא, חפירות שהרשות עושה כדי, כי רוצים לנסוע עכשיו כביש 6, בדיוק מתחת לתוואי יש אתר עתיקות, וזה לא אתר בעל חשיבות, זה יכול להיות נגיד מבנה, או כמה מבנים, שלא, יש מערכת של שיקולים מאוד רחבה פה, פיתוח מול היסטוריה, מול שימור, זו שאלה מאוד דינמית. אז מה שהרשות תעשה, תחפור, תתעד את כל הממצאים, מה שאפשר להוציא, תוציא, ואז נכנסים, כביש. אם האתר חשוב, והוא בעל חשיבות הזו, עושים איזשהו מסע ומתן, מנסים אולי להסיט את הכביש, או כל מיני דברים כאלה, ואז להשיג מימון כדי לשמר את האתר. מורכב. מיוחד במדינה קטנה, כמו שהבנו, עם כל כך הרבה בעלי אינטרסים. אז כמו שאתם מבינים, הכל פתוח. ופה אנחנו בעצם מגיעים לעניין של רשות עתיקות, כמו שכולנו יכולים לטייל ולהיכנס לאתרי עתיקות, כך גם שודדי עתיקות. משאב מתכלה, אפשר לקרוא לזה גם ככה. למה זה משאב מתכלה בעצם? אתר עתיקות בעצם הסברתי מקודם, בנוגע להרס, ברגע שהאתר נחשף, שהארכיאולוגים באים ועושים חפירה. הם באים עם שאלה, שאלה מדעית, הם אומרים, אני עכשיו, הארכיאולוג אומר, אני עכשיו רוצה לחקור את מערך הביצורים של אתר מסוים, אני רוצה לחפש ארמון, את הארמון של העיר, כי ההיסטוריה מספרת ומלמדת שבאתר המסוים הזה אפשר אולי למצוא ארמון וכולי, או את בית הקברות של העיר, והחפירה מתבצעת בשיטה, במתודה מאוד, מאוד שיטתית, שלב שלב, תקופה תקופה, כל שכבה בתוך האדמה, כל שכבה של כמה סנטימטר מייצגת תקופת חיים, ולכן הכל נעשה בצורה מאוד מאוד עדינה ויסודית. כששודדי עתיקות מגיעים לאתר עתיקות,
לא מעניין אותם עכשיו המתודה, מעניין אותם להגיע כמה שיותר מהר למה שהם מחפשים, ולצורך זה גם כשעובדים בלילה ובאים ומכסחים עם דוריות, אז בעצם אתם מכירים את השכבות חול הצבעוניות שלוקחים את הילדים במחדש הגדול, זה בדיוק אותו דבר, בארכיאולוגיה קוראים לזה סטרטיגרפיה. סטרטיגרפיה, שיחוב, כל שכבה, תחשבו, בתוך הבקבוק, כל שכבה מייצגת, לצורך, אני עושה מין אנלוגיה, כל שכבה מייצגת תקופת חיים, אוקיי? וזה מה שהארכיאולוג מחפש לתעד, כדי ללמוד על האתר, כדי לדעת לשייך כל פריט שהוא מוצא לשכבת חיים מסוימת. זאת אומרת, אם בשכבה X הוא מוצא עכשיו כלי חרס מסוימים, הוא יודע שהכלי חרס האלה שייכים לתקופה הנתונה, בדרך כלל זה על הרצפה של המבנה, וככה הוא עושה תיארוך בעצם, הוא יודע לתארך את הכלים לשכבה המסוימת. שודד עתיקות שמגיע לאתר, עושה טוב עבור, הופך את כל השכבות, ככה נראה חפירה של שוד, נזק בלתי אפיל. זאת אומרת, הארכיאולוג אין לו מה לעשות כאן יותר, כי סיפור גמור. פשוט ערס, נזק. אנחנו לא מדברים עכשיו על מורשת וזה, זה סיפור אחר. אני מדבר על הארכיאולוגיה, על המדע עצמו. פה הסיפור גמור, זאת חפירת שוד, יש פה עוד חפירה, אתם יכולים לראות את השפחים. זה עבודה של לילה, של כמה חבר'ה שמגיעים עם כלי עבודה. אלה הנתונים בערך, אנחנו מדברים על 300 אתרי עתיקות ברחבי הארץ שנפגעים מדי שנה. זה אתר שיש בו כנסייה מאוד יפה, נקראת אבו חוף ביער להב. באים עם טרקטור בלילה והורסים. למה עם טרקטור? מה? אוקיי. בדרום, האופנה בדרום זה זהב, יש אגדות, בעיקר בקרב האוכלוסייה הבדואית, מדברות על התקופה הטורקית, השלטון העות'מאני. האגדה מספרת, הם לא חושבים לעשות אגדה, שגובה המיסים הטורקי, בזמן שהאנגלים נלחמו בהם, והטורקים בעצם ברחו מהארץ, בזמן המנוסה, גובה המיסים הטורקי הכביד ארגזים עם זהב. סמוך לתוואי מסילת הרכבת, תוואי מסילת הרכבת הטורקית, שנסעה מהדרום צפונה, ויש פה תעשייה ענקית של מפות. אתם מכירים את המפות אוצר כמו של הילדים? עם העץ והתיבה והפיראטים הזה, די דומה, באמת, ממש ככה. יש ממש תעשייה של אנשים שמוכרים את המפות האלה, מביאים אותם מירדן, מביאים את המפות האלה מטורקיה, הולכים לשכים שקוראים בקפה, הופכים את הכוסות ואומרים, אתה תלך לעץ. הם לא מצאו כבר הרבה זמן. כאילו הם כבר הרבה זמן מחפשים ולא מצאו. אז זהו, הם כולם יודעים לספר שמצאו. הם אף אחד לא יודע להגיד, הוא מצא, הם כולם אומרים מצאו, מצאו. אנחנו שומעים סיפורים שמוצאים, אף אחד באמת לא מצא מטמון זהב. יש מטמוני זהב, אבל לא מהתקופה העות'מאנית. זאת אומרת, מטמונים של מטבעות. עוד מעט נגיע אליהם. אז כשבחור כזה או חבורה כזאת היא באה ויש להם מפה שאומרת להם באתר הזה, מתחת לעץ העתיק ההוא, אם תחפור אתה תמצא תיבה. אז הם יבואו עם איזשהו גלן מתוחות מאוד משוכלל, וטרקטור יעשה את העבודה הרבה יותר טוב מטוריות והרבה יותר מהר, וככה זה נראה למחלה. יש גם שונים שהם לא עבור החול עצמו, אלא כמו הערך ההיסטורי, כן, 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 זה... אנחנו מגיעים לזה עכשיו, כן, בטח. זה נזק של אנשים שבאמת לא מבינים כלום, זאת אומרת, זה לא אנשים שמחפשים משהו רציונלי, מחפשים איזשהו מטמון זהב. ואז ההרס הוא עצום, כי הם פשוט לא מבינים מה הם עושים. האנשים שמבינים מה הם עושים, ותכף אנחנו נראה מי אלה, הנזק שהם עושים הוא פחות גדול, אבל הם בדרך כלל כן מוצאים דברים. כי הם מחפשים דברים מעלי משמעות היסטורית, והם יודעים איפה לחפש, והם גם יודעים טוב. היסטורית שעופרת לכסף. כן. הנה, זה הדל כזה בשפלה. על זה דיברנו, ותכף אנחנו נגיע גם לנושא האספנים. אז הנה, אנחנו מגיעים בעצם להיבט האנושי, מי אלה האנשים שעומדים מאחורי הסיפור הזה. אנחנו בעצם מדברים על סוג של פירמידה. זה נשמע כמו סינית עד עכשיו, אגב? שמעתם את זה פעם? אתם מכירים? איזה כמו מתעסקים. כן. פרסי כמה יופי של הללית. זו, תוציא מה שיש לי. אוקיי.
בואו נדבר על השרשרת הזאת, בתחתית הפירמידה, החבר'ה, האמת, המסכנים, זאת אומרת, השודדים, הפועלים, הפלאחים, כן, זאת אומרת, בא אדם אחד שמבין, הוא באמת מבין, הוא יודע איפה לחפש. זה שודד שנעצר? כן, כן. אז בא אחד שמבין, אוסף סביבו כמה פועלים, כאלה פלאחים או כאלה חבר'ה שאין להם כסף, כמו פועלי בניין, בדיוק אותו דבר, אתם רוצים לעשות כסף, ניפגש בשבע בערב, שמונה בערב ליד הכפר, ניקח מונית, נעקוף את גדר ההפרדה, ניכנס לישראל בלילה, כי זה אסור, זאת עבירה. תכף נגיע לשודדים, אז בתחתית העניין הפועלים, שמה שהם עושים הם מעבירים למנהיג שלהם, לאיש שמבין, שיודע מה הם עושים. מכאן זה עובר מה שנמצא, הם חוזרים לכפר, הולכים למתווך. יש אדם שהוא מתווך, יש כמה כאלה, יש גם בארץ, יש גם בשטחים. הנה כאן יש צילום נסתר של מתווך כזה, שאליו החבר'ה האלה, השודדים, מביאים את מה שהם מוצאים, הוא נותן להם איזה כמה גרושים, לא הרבה בדרך כלל, ומתחיל לעשות טלפונים, יש לו ספר טלפונים עם אנשים שהוא יודע מה הם מחפשים, וככה זה מתגלגל, זה מגיע גם לסוחרי עתיקות מורשים, אותם מדבר על חוק העתיקות ועל הסחר בעתיקות. זה לא זה, זה שקדם. זה צוללים שמעלים עוגן, מתחת למים, עוגן עתיק. יש המון כלי שיט תבועים מול חופי ישראל, אלפים. תעשו חישוב סטטיסטי, כמה שנים יש מסחר ימי מול חופי ישראל? בערך 3,000 שנה. כלי השיט בימי קדם לא היו מתוחכמים, לא הייתה להם את היכולת להתבודד עם שערות, עם משברי חוף כמו היום. המון כלי שיט כאלה תבעו, והכל קבור מתחת לקרקעית הים. בסוף מוזיאונים, תדעו לכם שמוזיאונים הם אחד הלקוחות הכי גדולים של שודדי עתיקות, של שוד עתיקות. כשאתם נכנסים למוזיאונים, זה באתונה, בלונדון, בברלין, אתם, הרבה מאוד ממה שאתם רואים הגיע משוד עתיקות. הרבה מאוד. אנחנו תכף נדבר על ההיבט המשפטי שמתעורר היום. אבל המון המון. היה בשוד וחסות ממשלה. נכון. הגיעו למצרים, אמרו, העמוד הזה סבבה. כן, כי אתה יודע, היו פה אימפריות, היו פה בריטים, היו פה צרפתים, אמרו מה, אנחנו נשאיר את הברברים, את הדברים היפים האלה, את זכיות החמדה, ההיסטוריות האלה, אנחנו נשאיר את זה כאן, ניקח את זה למוזיאונים שלנו, זה המקום הראוי להם להימצא, וכך נעשה. היום יש איזושהי התעוררות בכמה מדינות שדורשות... טורקיה, מצרים. כן, דורשות את העתיקות שלהם, וחזרה גם יש עתיקות שיצאו מישראל, כתובת השילוח למי שמכיר, נמצאת במוזיאון באיסטנבול, כתובת גזר, גם לוח גזר, נמצא באיסטנבול ואין מצב להחזיר אותם. איך זה עובד התווך הזה בין המתווכים האלה לסוחרים על איזה נגיד? לא חוקי? לא, אסור גם להכניס עתיקות מהשטחים לישראל לפי החוק. אבל אז הסוחרים האלה עובדים באופן מורשה, אז איך זה כאילו... תכף נגיע לסוחרים. אז זה על המוזיאונים. חוליות של שודי עתיקות, ממש זריז. אנחנו מדברים, התחלתי לספר לכם קודם, בין 5 ל-10 אנשים בחוליה כזאת. הם יודעים טוב מאוד שזה אסור, הם באים בלילה, יחסו את החשיכה. הם בדרך כלל יבואו לכמה לילות, הם ישנו בשטח, בתוך בחורש, בעצים, בתוך מערה. ביום הם ישנו, בסבוך הם ישנו, ינוחו. בלילה יצאו לעבוד, לא ידליקו סיגריות, לא ידליקו פנסים. ישימו תצפיתנים, זאת אומרת אם הם עכשיו עובדים על איזושהי גבעה שיש באתר עתיקות, חלק מהקבוצה הזאת ישמשו כתצפיתנים ויחפשו אותנו באים. ושאר האנשים, אם זה מתחת האדמה בתוך מערכות מסתור עתיקות או בתוך כפרים, יעבדו. אז פה יש דוגמה לחוליה כזאת, רובם של החבר'ה זה מתחלק. באזור שלנו, של קו התפר, זאת אומרת שפלת יהודה, ירושלים, עיקר השוד, אנשים שמגיעים מהר חברון, בדרום הרבה מאוד אנשים מהפזורה הבדואית שעוסקים בשוד עתיקות. פה באזור שלכם גם יש חבר'ה שבאים, שיוצאים ביום שבת עם עגלה מתכות, מותר עם עגלה מתכות, זה לא עבירה על החוק, אסור להיכנס עם עגלה מתכות לאתר עתיקות, על פי החוק. פשוט ככה, כאילו סתם, אני לא יכול להסתובב עם עגלה מתכות על העניין.
גם אם הוא יהיה באוטו ואתה על העתיקות, אז זה חזקה שבאת להשתמש בו, זה כבר עבירה רחוק. מותר, אתה יודע, אינסטלטורים משתמשים בגליים התחרות. חבר'ה שהולכים בחופש מחפשים תכשיטים. מה? לא, אני חושב את הדיקות שלא תקלתי כנף, אנחנו... כן, כן. שמענו הרבה סיפורים של איבדת המפתחות וזה, יש כאלה מלא סיפורים. לגמרי. טוב, אתם רואים, הרבה מהסיפור הזה קורה מתחת לאדמה. ולמה מתחת לאדמה? כמה מילים. אנחנו מדברים על תקופה שתכף אנחנו נגיע בעצם גם לעניין של זיופים, שמאוד מעניינת שודדי העתיקות בארץ, וזו תקופת בית שני. בתוך תקופת בית שני אנחנו מדברים על שתי מרידות היסטוריות שמאוד חשובות. המרד הגדול, שנת 70 לספירה, המרד הגדול של היהודים ברומאים, שבסיומו נחרב בית המקדש השני, והסיום של המרד הגדול הוא בעצם במצדה, אתם מכירים את הסיפור אני מניח, אז זה המרד הגדול, 70 לספירה, שבמהלך המרד הזה היהודים התביאו מטבעות. המטבעות האלה הם בעצם מסברים סיפור, הם קודם כל על המטבע ניתן לראות את השנה של המרד, שנה א', זה כתוב בעברית קדומה, יש פה אגב ספר, אני אראה לכם עוד מעט, על כל מטבע כתוב שנה א' למרד, שנה ב', שנה ג', שנה ד', ובעברית קדומה יש פה עוד כל מיני משפטים כמו לחירות ישראל, לגאולת ציון וכו' וכו', וככל שהמרד דעך, פחות ופחות מטבעות הוטבעו, וככה בעצם הם נדירים יותר. זאת אומרת, ככל שאנחנו מדברים על המטבעות המאוחרים יותר של המרד, אלה המטבעות הנדירים והיקרים. והיקרים היום כמובן בשוק, בשוק הספרים. המרד השני, המדובר זה מרד בר כוכבא, 132 לספירה עד 135. מרד שהיה הרבה יותר מאורגן מהמרד הגדול. גם בו הוטבעו מטבעות, אגב כל המטבעות שיש לכם בכיסים, השקל, החצי שקל, 10 שקלים, 5 שקלים, תסתכלו אחר כך 10 אגורות, הסמלים שמופיעים על הכסף הזה, אלה הסמלים של המרד הגדול ומרד בר כוכבא. זה בעצם שחזור, גם כתוב עליהם בעברית קדומה את אותם משפטים שנהגו לכתוב במטבעות הקדומים, בדרך כלל יש עליהם גם הטבעה של בית המקדש, של רימונים, של פירות וכו' וכו'. ואלה המטבעות ששווים הכי הרבה כסף היום בעולם. מבחינת שוד עתיקות, זה מה שהחבר'ה האלה מחפשים. למה מתחת האדמה? כי שפלת יהודה בתקופה היא של בית שני, היא בעצם סוג של גוש דן של פעם, של היהודים. שם היהודים העדיפו לחיות מבחינה, כל מיני אילוצים היסטוריים. בחוף הים חיו הפלישתים, שהיו יהודי ים, היהודים לא יכלו לחיות שם. ירושלים ובשומרון, רומאים, בבלים, אשורים. היהודים התכנסו לתוך שפלת יהודה, חיו בגבעות שפלת יהודה. מבחינה גיאומורפולוגית בנויה ממסלה של קרטון, שזה גיר מאוד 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 רך. אתם מכירים את הגבעות היפות, העגולות של השפלה. אפשר לחצוב את הגיר הזה ממש בקלות. מתחת לכל כפר יהודי כזה, היהודים חפרו מערכות מסתור, שאלה תעלות מאוד סבוכות. יש אלפי מחילות מסתור כאלה. אנחנו יודעים גם ממקורות היסטוריים שמטרת המחילות האלה הייתה להילחם ברומאים, לעשות איזושהי לחימת גרילה ולהתחבא. לא הצליח. ל"ג בעומר וזה, ניצחון, לא, לא הצליח. מה שמספרים היום לילדים. זה מנהרות ההברכה של פעם. הרומאים היו חזקים מאוד. אז החבר'ה האלה יודעים שאם הם ימצאו, הם יבואו עכשיו לאתר עתיקות, הם יראו שרידים של חדר, הם ידעו לזהות שיש פה כנראה חדר קדום, והם אומרים לעצמם, זה שמבין, הוא לפעמים מבין יותר ממני, ומהרבה פרופסורים שאני מכיר, הוא יגיד לעצמו, אם זה חדר, אם אני אחפור כאן, אני אמצא פתח למערכת מסתור. וזה מצליח להם הרבה מאוד פעמים, זה מדהים, אני לא הייתי מוצא, פשוט לוקחים מנימור כזה וחופרים חופרים בתוך חדר עד שהם מוצאים את הפתח של המחילה, שזה כמו צוואר בקבוק, ושמיים עם הגבול נכנסים למערה שהייתה חתומה 2,000 שנה. בפנים הרכוש של המשפחה שלך, יש שם מטבעות, כלי חרס, זכוכית וכו'. מה, חוץ ממטבעות, מה הדברים היקרים, המיוחדים? תכף מגיעים. תכף מגיעים. אבל אני חושבת שהרבה מהדברים האלה שהם נכנסים, כאילו, החתרות האלה, בוא נגיד, הן מתבצעות בכל מקרה?
לא. אז באיזשהו מקום הם מגיעים להגיד בצורה? אם היו עושים את זה כמו שצריך, מבחינה ארכיאולוגית, פותחים ריבועים וזה, זה היה כיפה. אבל זה לא המקרה, הם פשוט הורסים. ולמה אמרת שאתה עושה את זה? הם מאוד יקרים בקרב כמה קבוצות של אספנים. אני מקד את זה, זה לא שם הכי יקרים בעולם. זה מטבעות שמאוד מבוקשים בקרב כמה קבוצות של אספנים, בגלל המשמעות ההיסטורית שלהם. יש כמה... יש כמה אספנים שמתעניינים מאוד בתקופות האלה, והם מוכנים תכף תראי לשלם, אני אראה לכם את הסכומים, אתם תבינו מאיפה באה המוטיבציה. אני אתן לשאלה. ההיסטוריה שקרנית, מי אוסף דווקא את העובדות האלה? זה כאילו אבסורד שיש חברות של תעשייה ששומרים, תעבודות יהודיות, שאני קורא למה, יהודים אותם, כן? למה אתה חושב שיהודים? בערך כלל זה יהודים. הרבה מאוד מהפעמים, בקצה מי שקורא את באמת יהודים, נכון? אבל לא רק, זה גם אוונגליסטים, והמון קבוצות של נוצרים, גם כאלה. מעניין מה הפרופיל של הקונטיה שם. כן, נכון. זה לא רק יהודים, אבל בהרבה מהמקרים זה יהודים. כן. אז קצת הסברתי לכם עכשיו מה פחות או יותר הם מחפשים. גם גברים בתוך קבר, בתקופות קדומות, יהודים היו קוברים בתוך מוסכמאות, מכירים? זאת אומרת, הנוהג אמר שקוברים את המת בתוך מערת צורה, מה שנקרא נאסף אל אבותיו בקברים משפחתיים. זה ממש חלל כזה שבתוכו יש קוברים צורה. ואחרי שנה, מקץ שנה שהאיש קבור בפנים, היו אוספים את העצמות שלו, מטמינים אותם בתוך ארגז, תכף נראה. תכף אנחנו נכנסים לפרשת הזיופים הגדולה, ואז נדבר על זה. אז גם את זה הם מחפשים, החבר'ה אלה השודדים, מחפשים את הקברים האלה. כי בתוכם אפשר למצוא לפעמים מאות, בתוך קבר אחד, כלים, כלי חרס, כלי זכוכית, מטבעות, תכשיטים, שהמת נקבר איתם פשוט. והם שמורים, נכון? זאת אומרת, בדרך כלל חפירות, כלי חרס שבורים בגלל הלחץ של האדמה, קבר שהוא חתום, הוא בעצם חתום עם אבן גולל, זה חדר, חלל סגור, 2000 שנה, הכל שמור כמו... כמו שקברו את זה. אני מצאים יהודים, כי אולי אתה אף פעם מסורת יהודים כי כבר עם האלה הפעונים במצרים, כלים וסקים, גם היהודים עשו את זה, כן. זה היה לפני שנה, נכון, 2000 ו... איך יודעים על המחירה? זה מכירות פומביות. זה סוטביז, זה סוטביז, זה כל סוג, גם בארץ יש מכירות פומביות של עתיקות. זה לא שואלים מאיפה המקום. יפה, זה נקרא פרובינס, גם יש נוהג במוזיאונים לדרוש מה המוצא של העתיקה. גם בזיוף, תכף נדבר על זיופים, למה זה חשוב בעצם, לדעת מה הפרובינס, מה המקור. כי בעצם פריט ארכיאולוגי שלא ידעו מאיפה הוא יצא, יכול להיות מזויף, אתה יודע? לא, זה אפשר לבדוק. תראו, הסיפור הוא כזה, אני ככה למד לפחות, אני זוכר שגם זוהר למד את זה, כולנו למדנו, שנינו למדנו טוב בית ספר. היה לנו מרצה שאמר דבר מאוד חכם בעיניי, נכון, ועד היום אני חושב כמוהו, שכל פריט, או עתיקה, שפשוט צץ פתאום, היחס אליו האוטומטי צריך להיות מזויף. קודם כל הוא מזויף, אחר כך בואו ננסה לראות אם לא, ולא ההפך, ולא נראה שזה אמיתי, בואו נבדוק אם הוא מזויף. למה? כי בחפירה ארכיאולוגית, הרעיון בחפירה ארכיאולוגית, הסברתי את זה מקודם, שחופרים, מוצאים פריט מסוים, יודעים בדיוק מאיפה הוא יצא, מאיזה שכבה, מאיזה תקופה, מאיזה מקום גיאוגרפית בארץ, בחו"ל, לא משנה. וזהו, הכל ידוע. אבל פריט שפתאום צץ לו משום מקום, אנחנו לא יודעים עליו כלום. זאת אומרת, יכול להיות שאיזה זייפה, שצריך לראה כאלה, מאוד מקצועי, יצר אותו. כן, נכון.
זה יכול להיות בכלל, מצב שבו מטבע כזה הוא רכוש פרטי? כן. איך דבר כזה מגיע לידיים פרטיות? אני אגיד לך, בגלל כמה היבטים. אחד, חוק העתיקות קיים משנת 78. כל מה שקדם לשנת 78, אין לנו מה לעשות עם זה. זאת אומרת, אם יש לך מטבע שאתה יודע להוכיח שסבא שלך הוריש לך אותו, ולסבא שלך יש אותו, אז זה שלך. כי הוא נמצא ברשותך עוד לפני שהיה חוק עתיקות. עכשיו, אם אתה רוצה להעביר אותו לידי המדינה, סבא. כמו שהיית שר ביטחון, כן, כן. אבל מה אתה חושב ביחס לבין כמות במקרה המטבעות או העתיקות שנמצא ביניהן פרטיות לבין מה ש... אין לי מושג. יש המון מאוד, אנחנו עושים מבצע של השבה של אספנים, פרסמנו הודעות בתקשורת לגבי אספנות, תכף נגיע לאספנים. כי יש אספנים בארץ ויש גם אספנים מורשים. אתם יכולים להיות אספנים מורשים? איפה אנחנו ניגע בעניין של אספנות? אני לא רוצה להתפזר. של המדינה. תכף אני אראה לכם את החוק. בסדר? כן, זה משנה שעברה. זה תביעת אב טיפוס בעצם. אין עוד אחד כזה. של שקל שנה א' למרד, המרד הגדול. זה מה שזה נמכר בניו יורק. 1,100,375 דולר. במחירה פומבית. זה אפילו אף החדשות. אני זוכר שראיתי את זה בטלוויזיה. דיברו על ה... וזה יצא מפה, זה יצא, זאת אומרת, מאזור ירושלים כנראה, מאיזושהי גבעה כזאת, כמו הגבוהות שראיתם מקודם בתמונות. עשה את הכל לניו יורק. טלפונים, אספנים, $1,000,000 נמכר במחירה פומבית. אנשים מוכנים לשלם כאלה סכומים. רגע, אבל זה לפני 1900? לא, זה הוברח מפה, אנחנו לא ידענו את זה בכלל. אבל עכשיו כשאנחנו יודעים, אין לנו סיכוי להסגיר את זה? נורא מסובך. ואני באה לזה באחריו ופספסתי, אבל למה בעצם המדינה לא עושה כפי מופיעה? כי אין לה כסף. יש כמה סיבות. ראית שיש 30,000. יש כמה הסברים לשאלה שלך. אחד, יש 30,000 אתרים בערך מוכרזים בארץ. רשות העתיקות זה משהו מאוד מאוד קטן. מעבר לרשות העתיקות יש גם אוניברסיטאות שעושות חפירות. מחלקות לארכיאולוגיה באוניברסיטאות, שכל מחלקה כזאת עושה בממוצע בין חפירה אחת לשתיים בשנה. חפירה, עונת חפירות זה משהו שלוקח בערך 3 שבועות. עיקר העבודה הוא לא החפירה, אלא עיבוד הממצא. אחר כך זה יכול לקחת שנה, שנתיים. לדוגמה, את מצדה עד היום חופרים. התחילו בשנות ה-50, לדעתי, לחפור את מצדה. חפירה של אתר עתיקות יכולה לקחת, זה יכול להיות פרויקט חיים של ארכיאולוג, אתר אחד. פשוט פרויקט חיים. יש גם אסכולה שאומרת שהיא די נכונה, לא לחפור הכל, כי מתוך מחשבה שאולי בדור הבא יהיו כלים יותר מתוחכמים, יותר, יודע מה... שיעשו פחות נזק ויאפשרו חפירה נכונה יותר, עיבוד נכון יותר. היום יש... הנה, מקודם זוהר סיפר לי על איזשהו סורק לייזר, יש שם כל מיני אמצעים, כל מיני מכנים חודרים קרקע ודברים שמאפשרים לבצע חפירה יותר חכמה, יותר ממוקדת, בפחות משאבים. זאת אומרת, יש משהו חכם בלהשאיר למדורות הבאים את האתרים המסוימים, כי אולי המדורות הבאים יהיו כלים יותר טובים לחפור. ושוב, בעניין של משאבים... אז עניתי לך על השאלה, פחות או יותר. רגע. יש גם משהו נכון בלא לחפור הכל, גם כי לא צריך לחפור הכל. יש זמן. אז נכון, יש פה איזושהי מלחמה עם כל מיני קבוצות של חבר'ה שזה, אבל אז אי אפשר... אבל אם באמת פשוט העתיקות הייתה מוצאת את הטבע הזה, אוקיי. אז זה יפה, יכול להיות? לא.